No. לא מהר, אבל עם הרגל, חזק עם הרגל.
אופיר נפצלה עקב איקלות מיסית. במגרש אלינור הלוי המציאה מג'נדה למרכז ספורט הרכיבה ברמת גן, הסמל מומן על ידי אימאנואל שימלה. אחרי אלינור מתכונן בשער בן שריקי. בהצלחה לאלינור. גולדשטיין רוני, אנלפי לשער הכניסה. גולדשטיין רוני יכולה להיכנס למגרש ולפנות שמאלה. בואו נכנס לפני שמאלה, אז תיבר לו להחליה. גולדשטיין
אלכס, יכול להיות מוכנה. אלכס, או אתה מחוץ לתחרות, או אתה יוצא עם דרנית. תפסיק! זה אסור, למה? לא, אתה אמרת, אני אמרתי לך שאוכל להכניס את הסופים. אבל עכשיו הוא נכנס בכולם. עזוב, דבר מגמרי.